בסדר, אבל מבחינת השמורה זה לא. מי שמקפיד. חזק וברוך לרבו אבציון. מורי ורבותיי, אנחנו נדבר בעזרת השם כרגלנו. היום זה יהיה קשות לפסח. ראשית כל, בהרבה שכונות חרדיות מתבצע מכירת בשרים. ואנשים שואלים, מה זה מכירת בשרים? רב פלוני, רב אלמוני, כל מיני אנשים, תלמידי חכמים ירא שמיים, ומוצאים מכירת בשר. מאיפה הבשר הזה? איפה הם היו? איפה שחטו? אז אני רוצה לומר משהו, וזה רק מחזק את מה שאנחנו כל הזמן מדברים. הבשר הוא חלק רבנות הראשית, חלק חול. אלא מה? אותם רבנים לא נסעו לחול ולא שום דבר, נשארו בכולל. אלא מה? הם ביררו מי צוות השוחטים ברבנות הראשית. וזה בסדר גמור, והצוותות של הרבנות הראשית מצוינים. אלא מה? תמיד אני אומר, כאשר אני בא לקנות לכתחילה, אני מעדיף בדץ. ולמה? כי הבדץ, סתם דוגמה, הרב מחפוד, הרב רובין, לנדו חלק, כי הם היו בשטח. הם פיקחו בשטח על כל הצוות, והקפידו שאכן זה יהיה חלק. אבל אם יש לי חלק רבנות רגיל, שלא, ללא בדץ, ברגע שהתארחתי באופן שקיבלתי, כמו הרבה כוללים בתקופה הזאת, רבותיי, זה בסדר. זה בסדר, זה אותם צוותות, זה בסדר ואפשר להשתמש. עכשיו, זה לגבי זה, והבטחתי להסביר את זה. עכשיו, שימוש במוצרים ללא כיתוב כשלאפ, כשר לפסח, רצוי שלא, להימנע לגמרי. לא, לא רצוי. לקנות אך ורק, אני אסביר לכם גם למה. הייתי השבוע בהרצאה בנהריה, ונוכח שם היה רב אחד שנותן כשרות על המלח ים. מלח ים, אומר לי, בוא תקשיב. יש חכם שאמר שמלח לא צריך כשרות לפסח. זה אותו מלח, מה יכול להיות במלח? רבותיי, זה לא נכון. הוא אומר שטוחנים את המלח, המלח מגיע גושים, טוחנים אותם, לא באטליד, באטליד אורזים, אבל טוחנים באזור ים המלח, לפני אילת. ובמתחנות יש קמח. יש, כי טוחנים קמח. טוחנים באותה מתחנה. שטוחנים את המלח, טוחנים גם קמח. אז זה לא נכון לבוא ולומר לא צריך. מה יכול להיות? זה לא. אנחנו צריכים כשרות. שיהיה מופיע. נכון, קפה שחור של אלית. אין חמץ. אני יודע. ואדם שנתקע יכול, כן. גם ללא כשלאפ, אבל לכתחילה תקנה עם כשרות לפסח. עכשיו, יש אנשים שכבר התחילו לערוך קניות, וקנו סוכר כשר לפסח, וקפה כשר לפסח, קפה נמס, מעיקר הדין גם קפה נמס לא היה צריך כשרות לפסח, ואנחנו מחמירים. גם הקפסולות של המכונות קפה ללא טעמים, מעיקר הדין לא צריך, אבל אנחנו מחמירים שיהיה כתוב כשר לפסח. אדם משתמש בקפה עכשיו, כשר לפסח. עכשיו, שבוע לפני פסח. מגיע פסח, הוא רוצה להשתמש באותו קפה, באותו סוכר, באותם תבלינים שהוא פתח לפני פסח. האם הוא יכול או לא? תלוי מאוד איך השתמשת. אם את השמן כבודו לוקח ושם מול העדים של החמץ, בסיר, אז זה קיבל זהה ועדים של חמץ. ואם הסוכר כבודו מערבה, ואיפה שיש גם עוגיות ולוקח סוכר, יש כאלה שמים בתי עוגיות כמו הזקנים של פעם, זה רבותיי, זה חמץ, והכנסת בלי לשטוף את הכפית. זה מאוד תלוי, מאוד אינדיבידואלי, איך השתמשנו באותם מוצרים. באופן שהשתמשנו בצורה נקייה, אין חנמי, אין בעיה. אבל אחרת, אם זה מלוכלך, אם זה גבישי וכו' וכו', להיזהר בדבר הזה. עכשיו, עוד דבר, להפחית את הקניית חמץ גמור לפני הפסח. עוד הפעם אני חוזר. מדברים מלחמה, לא מלחמה, השם יודע. יהיה רק טוב, תהיה גאולה, אבל רבותיי,
למעט בקניית חמץ גמור, בפסטות, בפתיתים, בכל הדברים האלה. למה? כי אחר כך סתם זה נשאר. סתם אתה מטריח את הרב הרב, אפשר למכור בחמץ או אי אפשר. עדיף שלא תבוא למצב שצריך למכור בחמץ חמץ גמור. עדיף שלא. במידה ונשאר הרבה נדבר. כרגע עדיף שלא. עוד דבר, מכירת חמץ, אני ראיתי את זה בקניונים, פותח שולחן, אדם, חזות, בחור ישיבה, אברך, לא יודע מה, הכל טוב ויפה, ויש כאלה גם לא, ועושים לך מכירת חמץ בדוכן. הם מקבלים כמה שקלים, זו המטרה. הכל בסדר, אבל אתה בטוח שהוא ייקח את התפסים וילך עם זה לרבנות וידאג שזה יגיע לגוי? מי האבא ואמא של אותו בחור שיושב שם עם הציצית על החולצה? מי זה? איך אני יודע שהוא לקח את התפסים ולא זרק אותם? ואז נמצא חמץ שעבר עליו הפסח. אני לא אומר, חלילה, אבל תבדקו למי אתה נותן. אצל מי אתה מוכר את החמץ? מה לעשות? הכי טוב, ללכת לעולם מועצה דתית באותו מקום שיש לך, או לרב בית הכנסת, הנה, משה אומר שיש פה. אני לא מדבר רק על מוסף, אני מדבר עכשיו גם למאזין מרעננה, אוקיי? אני אומר, לכו לרב בית הכנסת, למקום שאתה יכול לסמוך, אותו אחד שפתח לי בקניון, ולא יודע על מה הוא מסתכל, ואיפה הראש שלו, אני לא יודע אם אני יכול לסמוך על אחד כזה. מחילה. טוב, עוד דבר, עוד דבר, רבנו המלאכה מרובה, שנייה, תנור פירוליטי. מה? מה יש לו? השם ישמור אותו. רבותיי, תנור פירוליטי, דיברנו, שדינו כמו, הוא מצוין. למה? כי הוא מגיע לחום מאוד גבוה, והוא מנקה את עצמו. זה מערכת שמנקה את עצמה. ואפילו תבניות. יש חכם אחד שדיבר ברדיו, שהוא בדק את הפירוליטי, וזה לא מגיע לחום כל כך גבוה, וזה לא נכון. רבותיי, גם אם זה לא מגיע, אותו חכם, שמאזין לנו כעת. גם אם זה לא מגיע לחום גבוה, לא קרה שום דבר. זה כמו תנור רגיל. תנור רגיל מותר להכשיר, רק לא להשתמש בתבניות. למה להלחיץ ציבור? האדם יושב ברדיו ובטוח שזה. רבותיי, עם כל הכבוד. להוציא את מה שצריך, מה שמהפירולית יש דברים שזה אסור לשים שם, אבל אין בעיה. גם אם זה כמו רגיל, אין בעיה. עכשיו, אמרנו שלכתחילה אנחנו קונים כל דבר עם כשרות לפסח. סיפר לי יהודי שאבא שלו מתפלל, גר בשכונת הר נוף בירושלים, והתפלל עם חכם עובדיה, עם רבי עובדיה יוסף עליו השלום, זכותו תגן עלינו. ואז הוא אמר לו בבית הכנסת, הרב היה מגיע למנחה בערבית, ובכל המועד, אמר לו, כבוד הרב, אשתי השתמשה תגנה שניצלים בשמן רגיל, שמן קנולה, שלא כתוב עליו כשר לפסח. הרב אמר לו, שהיא תיקח את השניצלים ותשים אותם במקרר, במקפיא, עד לאחר הפסח. בסדר? ככה היה המעשה. הוא אומר לי, בסיום השיעור, אבא שלו מקבל טלפון. מי מדבר? אברהם הנהג. אברהם הנהג, הרב עוד בדרך, אברהם הנהג זה הנהג של הרב עובדיה, ואומר, הרב אמר להגיד לך, כל מה שהוא אמר את זה, בגלל שאנשים הקשיבו, אנשים שמעו ולא רציתי שיזלזלו, הרב אמר שגם שמן רגיל בסדר. לא, רציתי שהם ישמעו שזה חמור, אבל באמת, תאכל את השניצל. תאכל את השניצל, גם אם היה שם קנולה, היה משהו חמץ, זה בטל ב-60 לפני הפסח, ולא אומר, לא, לא, רבי משה, קנולה, למה אני אומר את זה? לקנות כל דבר עם כשרות לפסח. הבוקר, מה זה הבוקר? בשעה 12 הייתי ביישוב יד בנימין, דתי לאומי, חזקים, אנשים באמת, ירי שמיים גדולים, ו... התחילו לעשות לי בחורי ישיבה, אומרים לי רגע, בטל ב-60, לא אומרים חוזר ונאור, כל דבר שהעליתי, אמרו לי מה הבעיה? אמרתי להם, לפי שיטתכם, חלס פסח, חסל סידור פסח, לא צריך קשות לפסח, הכל בטל, הכל מבוטל,
זה לא דרך, אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים להיות מחמירים, אנחנו רוצים להיות מהדרין. זה כמו הקמח. לכתחילה מרן כותב שמצאת מצווה, דיינו ליל הסדר, רק הם צריכים להיות בקשרות משעת קצירה. כן, שמורה משעת קצירה. אבל שאר המצות שאוכלים בחול המועד, לא חייב. לכתחילה, כן, אבל לא חייב. מרן כתב שלכתחילה צריך את המצה שמורה כל החג, אבל מי שקשה לא יכול להקל רק במצת מצווה. עכשיו אני לא מבין, אנחנו, אני אדבר על עצמי, הרבה פעמים משתמשים בכסף גם למותרות. ועכשיו פתאום אתה, עכשיו יש לך חג, ויש חומרה כל החג מצה שמורה משעת קצירה. למה אתה מקל? למה אתה מקל? וגם אמרתי פה רבי שמעון השם ישמעו אותו, הראה לי שיש איזה מפעל של עוגיות שלא אזכיר את שמה. הם משתמשים בקמח רגיל. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים לכתחילה. אנחנו רוצים מהדרין מן המהדרין, ולכן לא להקל בכל דבר, לא להקל בכל דבר. רבותיי, בואו, עד שיש לנו פסח, אנחנו רוצים להחמיר. ודרך אגב, שכתוב שמורה משעת קצירה, זה לא רק ההבדל בין שמור שלא באו מים משעת קצירה לקמח רגיל. זה אמר לי משגיח של בדת צדה חרדית, שיש לנו את הכשרות שם בשעת קצירה, שמורה חי רגעים, זה פיקוח הרבה יותר, זה ניקיון יסודי, מכילה, ניקיון יסודי יותר בין החי רגעים, הפרשת חלה הקפדה יותר מאשר מצות רגילות. לכן מי שיכול להחמיר במצות שמורה, תבוא עליו הברכה. טוב, דיברנו שבשר רגיל לא צריך כשרות לפסח, אותו דבר עופות. יהודים שואלים האם בשר תחון, הגברת יש לה בשר תחון, או שהיא תחנה בבית או שהיא קנתה תחון מהמחלקת בשר בסופר. ואותו דבר עופות תחונים, האם צריך כשרות לפסח או לא? היום באטליזים לא תוכנים לחם, תשכחו מזה, זה אולי היה פעם, היום לא תוכנים לחם, היום שומן בסדר, אבל היום תוכנים עוף, זה רק עוף, בשר זה רק בשר, ולכן, וגם בבית היא יודעת על עצמה, לכן לא צריך כשרות לפסח בבשר ולא בעוף. יש 100% בשר של הקהל, אני חושב. 100% בשר, ויש גם משהו אחר, לא יודע. אני מדבר שהוא הלך לדלפק במחלקת בשר, שלום, אפשר לקבל בשר תחון? תוכן לו במקום. אין בזה חמץ, זהו. גמרנו, על זה אני מדבר. מה קורה עם השקעות חריפים? אני אתחיל עם הערק, שהציבור הספרדי רגיש לו. ערק הילות, אליט הערק. כשרות בדץ חתם סופר של פתח תקווה. דיברתי עם המשגיח שם, זה כשר לפסח ללא שום חשש חמץ, ואפשר להשתמש. נמצא איתנו פה הרב, הבן של הרב חוקיימה, עליו השלום, שיבדל לחיים, הבן נמצא. ואני הייתי, הוא נמצא בודק סכינים בכשרות של בדץ חתם סופר פתח תקווה שופרה. אני אומר לכם, אני ראיתי את השחיטה שם, השחיטה שם מצוינת, והכבודו בודק את הסכינים, זה עוד יותר טוב. הם פותחים, רק יש כמה דברים קטנים שהיו לנו הערות שלא פותחים את הגב לגבי המליחה, אבל בגדול אדם שקנה בוודאי שיכול להשתמש ויכול לסמוך. תודה רבה, מכילה. כן, כן, הוא יביא להם לטעום. רבותיי, לגבי, זה לגבי הערק. אבל אדם שרוצה להחמיר עדיף, בסדר, בסדר גמור, אבל בזכותכם, ברוך השם. רבותיי, לגבי הערק שאמרנו, זה לא, זה הערק שאנחנו מכירים וממליצים, אבל אם עכשיו הגיע ערק בטעמים, ללא כשרות לפסח, בוודאי שלא לגעת בו. אותו דבר, וודקות. הוודקות המשובחים, אלה שמעל 100 שקלים בדרך כלל, האלכוהול מציסת דגנים. ציסת דגנים חמץ, אני מדבר על היקרים. אלה הפשוטים זה ניטרלי, אבל גם לא שותים וודקה, עדיף בכלל שלא. אבל מי ששותה,
אלא אם כן יש עליו כשרות לפסח, אלא אם כן הוא בדק אם זה כשר לפסח. גם אם לא מופיע כשר לפסח, זה לא אומר שזה לא כשר, לבדוק. כל הערה כשר? לא בטעמים. לא, זה אמרתי. רק שיהיה כתוב עליו כשר לפסח. אם לא כתוב, לא שותים. אותו דבר לגבי יין, בדרך כלל כל השנה הם קשרים בפסח ואין לנו עם זה בעיה. במידה ולא כתוב, יש מצב שיש חשש חמץ, יכול להיות, כי יש להם אינטרס לכתוב. לגבי אבקת מרק, יש כאלה לא יכולים לבשל בלי אבקת מרק. אבקת מרק בשבוע שעבר, דיברנו עוד הפעם, עם הכימאית של אוסם, שהיא יודעת בדיוק מה מכניסים. אני מדבר דווקא על אוסם, לא כנור ולא שאר חברות, לא מכיר. באוסם ספציפי, אני לא מדבר על טעם פטריות, אני מדבר על שאר כל הטעמים חוץ מפטריות. היא אמרה לי, אין בזה כמח, ללא גלוטן בכלל, כי יש להם עניין ללא גלוטן, ולכן יש שם כשרות לפסח של בדץ חתם סופר בני ברק. האם אפשר לסמוך? אמיתי אפשר. אמיתי אפשר, ללא טעם פטריות, של אוסם דייקה. אבל יש עוד חברות, יש עוד קשויות, יכול להיות, לא מכיר. יש, אני יודע שיש, מי שרוצה שיסמוך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. היה שני חתם סופר, סתם. אני לא יודע, והתחלקו, כמו שיש... ודאי, ודאי, כולם דתיים. הם שואלים מה ההבדל. התפלגה החבילה, נפרדה. יראים שועד היראים. אשריהם ישראל. רבותיי, פטריות, פטריות, אני רוצה לומר משהו על הפטריות הטריות. פטריות טריות הם קשרים לפסח ואין לנו עם זה שום בעיה ולא צריך קשרות לפסח. מה שקונים בסלסלות המרובעות, בקשרות הרב אפרטי, זה בעיה של חרקים, לכן לקנות עם בדץ. אבל פטריות בשימורים, בשימורים בכלל, באופן כללי, יש בשימורים תמציות, יש הרבה פעמים עמילן כזה או אחר, אנחנו לא קונים שימורים ללא קשרות. הרבה שואלים על קבוצת בני דרום, כן, או קבוצת השיטה, יבנה, כל אלה, שיש עליהם בדץ חתם סופר בני ברק. זה בסדר. למה אין על זה עדה חרדית כותבים לא כולל פסח, ואז זה מפחית האנשים. הם לא נותנים על אבקות, זה הסיבה שהם לא נותנים על אבקת מרק. הם לא נותנים על שימורים, כל דבר בשימורים ועם מים, שתמציות לא נותנים. זכותם, כל הכבוד. אתם יודעים מה? שפו. שפו גדול לבדץ עדה חרדית. הם לא מתפתים אחר כל... ומי שיכול להצמד אליהם, תבוא עליו הברכה. בכל אופן... יש איזה חתם סופר וזה בסדר ואפשר להשתמש, אבל שימורים, שימו לב, ללא כשרות לפסח אנחנו לא משתמשים. פירות וירקות לא צריך כשרות לפסח, הטריים. ירקות עלים לא צריך כשרות לפסח, צריך שיהיה מפוקח מחרקים. פירות קפואים, חברים, מה? על מה? לא יודע, כבודו יגיד על מה. פירות קפואים, רגע, רבותיי, פירות קפואים שמכינים שייקים, בננה, תות, לתחינה. רבותיי, הרבה פעמים מצפים אותם בעמילן. למה שלא יחמוש? ואיזה עמילן? אני לא יודע. צריך שיהיה כתוב כשרות לפסח. קמח מצה, רוצים לטבל את השניצלים וכו', קמח מצה, תיקחו שמורה. למה? אותו רעיון. כי אנחנו מקפידים לכתחילה על שמורה משעת קצירה, כל החג. יש אנשים שמשתמשים בעלי גפן, ממולאים, יפרח. אני לא רוצה לדבר על החרקים, לא, דיברנו על זה שיעור שלם. אני עכשיו מדבר על פסח. עלי גפן של ויליפול בקופסאות, בצנצנות, נותנים בו עמילן חמץ. כן, עמילן חמץ לשמר אותו, לא להשתמש בזה בפסח. אתה רוצה להשתמש, את רוצה, אי אפשר לעשות חג בלי יפרח, אפשר לקחת עלים טריים. אבל אם השרנו את זה במים, או הרתחנו את זה, שפשפנו משני הצדדים, בעיה של חרקים. רסק עגבניות, קטשופ, יש מלח לימון. מלח לימון יש בו עמילן חמץ. צריך כשרות, והיום יש גם של
חומצת לימון. היום יש גם של בדץ עדה חרדית, וזה בסדר גמור. אנשים שואלים על שום יבש. הייתה שנה אחת, אני זוכר לפני אולי 3 או 4 שנים, היה חכם אחד, אמר השום יבש, שורים אותו בשחר. שחר זה בירה, חמץ גמור. וואה חביבי, ותהום כל העיר, נהיה בלגן. אני אקבל טלפונים, ואחרי סיום הסכת, אחרי הנץ, אני רואה 20-30 שיחות שלא נענו. חשבתי בר מינן, מישהו נפטר. לא, כבוד הרב, בישלנו כבר ואמרו לנו חמץ. אותו חכם כנראה קרא בספרים, בשוטים, משנת תרפפו. בזמנם היו שורים את השום בשחר. הרמתי טלפון באותו בוקר לרב רובין, מהכשרות. אמרתי לו, רבנו, תגיד לי, נכונה השמוע? הוא אומר לי, אני הייתי במפעל של שום בסין, של ייבוש שום, של הייבוש של השום. ואומר לי, אין שם בכלל שחר. איזה שחר הם מדברים? זה עובר ייבוש, לא יותר ממנו. רבותיי, השום המיובש בסדר, שום טרי מצוין, שום כלוף בקופסאות של הרב אפרטי, אין בו חשש חמץ, רק לשטוף אותו, יש בו חרקים. לשטוף, גם הכלוף, לשטוף, הם כותבים על הקופסא, לשטוף לפני השימוש. הרב, רבי שמעון, אני חייב לומר לך משהו. הייתי לא מזמן בשיעור באזור המרכז, ואני אומר לך את האמת, יהודי העיד בפניי שהוא אכל ביסלי, והוא היה בטוח, כי אשתו קנתה גם ביסלי כשר לפסח. הילד אמר לו, אבא, מאיפה לקחת את הביסלי? זה הביסלי שלי, של המנות, של המשלוחי מנות, הוא שמר את זה, מחר את זה, יצא משם, מישהו משך משם, הוא אכל חמץ גמור. עצה טובה שכותב הרב שלמה זלמן אוירבך עליו השלום. אל תכניסו הביתה לא בורקסים, כן, בקמח תפוחי אדמה, ולא פיצות, ולא פלאפלים, ולא ופלים, ולא עוגות. אלא אם כן, אתם מכינים בבית. אבל דברים שנראים חמץ גמור, רבותיי. שואל רבי שמעון, אז איך נותנים על זה קשרויות? לא, אולי, אולי נלמד עליהם זכות להציל את העם שלא יאכלו חמץ. או, זה אני צעקתי, שישנו אותו בדעת, תעשה שינוי צבע לגמרי, שיהיה כתוב, שיהיה הבדל, שיהיה ניכר. תראו כמה חכמים חששו לאדם שאוכל לחם, שלשו אותו עם חלב או עם שומן. חייב צורה שונה. אבל פה, מי דאג לזה? אני סיפרתי לכם בשיעור שעבר, יהודי אצלנו בקהילה אכל ופל, ופל חמץ. כי אשתו לקחה מהמדפים, ושם לא פינו את החמץ, כי בסופרים החילונים לא מפנים, רק דוחפים את החמץ, והוא לקח יותר מדי הרבה, ואכל חמץ גמור. מה לגבי השימורים? אז דיברנו, שימורים, תונות, חייב, כשרות לפסח. אחינו האשכנזים לא משתמשים, כי בדרך כלל יש שם שמן קנולה. אוקיי. נו. בסדר, אני אומר, אם אנחנו באים להקל, לא חוזר ונאור, ביטול ב-60, ברוך השם, החיים שלנו תותים. מי שאכל חמץ יקום לסליחות, נשמע. לא, לא, באמת, מה יעשה? מה יעשה? אמיתי, אמיתי? מה אמרתי לאותו בן אדם שאכל ופל? שהוא צריך להיות נאור כל הלילה, חיוב קרת. תיקון קרת. אמר לי, אני לא יכול. אמר לי, מה, כמו לילה שנה רבה, אין מצב. בשבילו זה סיוט. אמרתי לו, יש לי רעיון. תיקח אברך, תשלם לו, שיהיה ער בשבילך כל הלילה. אולי חצי נחמה, אין לי משהו אחר. הלאה. בסדר, יכול להיות, ודאי שזה שוגג, אבל אוכלה ועוונו יישא, אומרת התורה. סודה, כדאי להחמיר לקנות עם כשר לפסח. יש בזה נידון. מעיקר הדין, הגזים זה לא חמץ, זה בפחמן דוחה, לא חייב שיהיה חמץ, אבל להחמיר לקנות סודה כשר לפסח. אנשים שיש להם דגים, דגי נוי,
שואלים האם לקנות לדג אוכל כשר לפסח. רבותיי, אוכל שנפסל מאכילת אדם, פוסק מרן השולחן ערוך, ולא ניכר החמץ, זה חמץ בתערובת, האוכל של הדגים ראוי לאדם? ודאי לא. ורואים חמץ, לא רואים חמץ, זה בתערובת, אומר מרן, מותר להשהות אותו בפסח, אז גם מותר לתת אותו לדגים. אותו דבר, חוץ מכבודכם, אוכל של כלבים, הבונזו, כל אלה, זה לא ראוי לאדם, לא ראוי לאדם. החמץ שם לא ניכר, לא, אף אחד לא רואה חמץ, אפשר. אבל זה לא נפסל מאכילת כלב, נכון. מתי צריך נפסל מאכילת כלב? מתי שראוי לאדם. אבל אם זה לא ראוי לאדם והחמץ בתערובת, אין לי בעיה. רבותיי, לגבי כדורים לרפואה, הזכרנו את זה מעט בשיעור שעבר. כשאנחנו אומרים כדורים לרפואה, לא צריכים מרשם רופא, לא צריכים כשרות לפסח, מדובר, רפואה זה אך ורק מרשם רופא, זה נקרא רפואה. ויטמינים, תוספי תזונה, אבקות למיניהם, תרופות הומופתיות, חייב כשרות לפסח, חייב כשרות לפסח, יש מהם חמץ גמור. מה יקרה? מה? שבוע, שבוע לא ייקחו ויטמינים. שבוע לא ייקח ויטמינים, לא יקרה לו כלום, מבטיח. מה לא מכרו? את החמץ? בדיעבד אפשר, זה חמץ בתערובת, בדיעבד אפשר. אוכל, יש לך טוקים? אז מה אתה שואל? בואו נתקדם. כן. מה יש להם לסלטים של שטראוס? לקנות עם כשרות לפסח עם בדץ מהודר. מאכלים לתינוק... כן. מה מישהו עשה סעודה? מה יש לו? נו. שמעתי על הבדיחה הזאת שהוא האכיל אנשים דוגלי ואכלו את זה. אני קשה, זה לא בשר, זה אמרו לי, זה שומנים של... שמעתי על הדבר הזה, אני לא ראיתי לאמת את זה, מה שאני יכול לאמת את זה, דיברתי עם חבר'ה עם כלבים ועוד הו כלבים, אמרו לי אין מצב, אין מצב. רבותיי, אולי בעזה אכלו את זה. רבותיי, מאכלים לתינוקות, המטרנה האמיתי הוא לא חמץ, מטרנה זה לא חמץ, זה קורנפלור, אבל יש תינוקות רגישים, רגישים לחלבוני חלב, ומביאים להם כל מיני מטרנות, ואין על זה כשרות, כתוב לא לפסח. אם זה כמו הנוטר מיגן, שתינוק הוא רגיש, ומביאים לו נוטר מיגן, נוטר מיגן זה, יש בו 4% לבלב חזיר, המותר? כן, זה איבד את שמו, את צורתו, זה בטל, אז מקילים. עכשיו, בפרט לילד, לתינוק, שיש לו דין של חולה, שיש בו סכנה, ומה ייתנו לו? מה ייתנו לו לאכול? ולכן מותר לתת את זה לתינוקות. רק צריך להיזהר שלא יישפך על הכלים, צריך להיזהר, אבל לתת לילד, מה אתה עושה? לא תיתן לו? הרבה אנשים שואלים על קטניות יבשות, לא כתוב על זה קשור לפסח, חומוס, שועית, וכו' וכו'. רבותיי, אם זה נטו קטנית יבשה, מותר להשתמש בו גם ללא כיתוב כשלאפ. אותו דבר באורז, אורז גם כן, אבל כדאי לשטוף אותו, האורז עובר, זה נקרא עובר הברקה, הברקה יש טוענים שאולי שמן בעייתי, לא משנה, לשטוף את האורז, להשרות את זה, לשפוך את המים פעם פעמיים, וזה בסדר גמור. מסעדות בבתי מלונות, לא להתקרב בפסח, לא מתקרבים בפסח. אשרי יושבי ביתך בפסח. רבותיי, נאמר איזה חמש דק, איזה רעיון. אנחנו בפרשת השבוע קוראים, למעשה זה שתי פרשיות שלמות, אבל פרשת תזריע, קוראים על אדם שמגיעים אליו בר מינה נגעים. נגעים מגיעים בקירות הבית, באים אליו על הבגדים, מגיעים על הגוף שלו. אומרת התורה, אדם כי יהיה באור בשרו וכו', והובא אל אהרון הכהן, או אל אחד מבניו הכהנים, אומרת התורה, וראה הכהן את הנגע, וממשיכה התורה, וראה הוא הכהן ותימא אותו.
הכהן, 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 ורק כהן, והגמרא אומרת, גם אם יש תלמיד חכם, הכהן יחליט. גם אם הכהן עם הארץ, אז החכם יגיד לו מה להגיד. זה חייב לבוא מהפה של מי? של הכהן. אומר הרמב״ם, אף על פי שהכל קשרים לראות נגעים, התומה והטהרה תלויה בכהן. וגם אם הכהן לא יודע, החכם יגיד לו. והשאלה נשאלת, ממתי הכהן יהיה דוקטור? ממתי הכהן, רק אם הוא יגיד תמה, זה תמה. אם הוא יגיד לא, הוא לא יגיד, לא יגיד. רבותיי, אומרים בעלי המוסר, לבוא ולומר לבן אדם שהוא תמה, והוא צריך לנטוץ את קירות הבית, ולעבור או לצאת יושב בדד מחוץ למחנה, זה רק אדם שיש בו אהבת ישראל. אתה לא יכול לתת ביקורת, לתת הערה אם אין לך אהבה. לברך את עמו ישראל באהבה זה אך ורק הכהן, שזה מגיע מהסבא ורעך ושמח בליבו. דיברנו על זה פעם. רק על אחד כמו אהרון, שהיו החושן, הלב אהרון. כי אהרון הכהן יוצא חלציו בדי-אן-איי, לא משנה, הם כהנים, גם אם הוא עם הארץ, גם אם הוא ילד, גם אם הוא לא תלמיד חכם. אבל כשאתה בא ואומר לבן אדם הערה בעין, אתה צריך שזה יעבור באמת מאהבה. אדם שמעיר והוא באמת לא מתכוון באהבה, הוא מתכוון לבזות חלילה, מתכוון להשפיל, רבותיי, אחד כזה לא יכול. אומר המשך חוכמה, וראה הכהן, וראה הכהן. הוא רואה פעם ראשונה, ואחר כך הוא רואה את הבן אדם. הוא רואה מי עומד מולו, עד כדי כך. כתוב, זה מה שאמרנו, אדם כי יהיה באור בשרו וראה הכהן, ואחר כך עוד הפעם וראה הוא הכהן. אומר המשך חוכמה, הכהן מסתכל עליו, מה אפשר לעשות בשבילו. אחר כך הוא מסתכל עליו בעין חיובית. הוא מסתכל עליו טוב, מסתכל עליו, באמת משתתף איתו, רוצה לעזור לו. רבותיי, אנחנו נמצאים סמוך ונראה לחג הפסח. אנחנו באים ואומרים בשריפת חמץ, כל חמירה וחמיה דייקה ברשותי. אומרים את זה בארמית, למה? למה, אומר האליה רבה, לא לזלזל בלחם, כל השנה אכלנו ממנו, נהננו ממנו. פתאום אתה בא ואומר לו בלשון זלזול, אתה כמו אפר, זה זלזול. אומר האליה רבה, על אחד כמה וכמה אדם שמזלזל בחבר שלו, ואני מוסיף, אדם שמזלזל באשתו, אדם שהוא כפוי טובה, הוא בא ולא מדבר בצורה חיובית, גם אם יש לך הערה בעין, תאיר בניחותה, תאיר מתוך אהבה, תאיר מתוך באמת ביקורת בונה, לא מעצבים, לא, מה זה? ואחד אומר לי, בא לי מקלל, מאיפה שמענו את זה? למה? איזה דוגמה הוא נותן לילד? הילדים רואים את הדבר הזה. כותב בספר חסידים, אדם שמזלזל בכבוד חברו, ואני מוסיף אשתו, שאין לך חברו יותר מאשתו, אין תפילתו נשמעת. תקום בנץ, לא תקום, 40 יום בכותל, תעשה תקנות, גופים, אין תפילתו נשמעת. למה? זלזלת. למה לזלזל? אנחנו יושבים פה, האישה עובדת, מנקה, כל הענייני הבית. איפה הכרת הטוב? אתה בא מהיר הערות, מה לא עשית? איך לא עשית? הרב אמר בשיעור שצריך לעשות, אז תקום, תעשה. זה עבודה של האישה. היה אומר רבי אליעזר, קודם פטירתו, היזהרו בכבוד חברכם, אם אתם רוצים להגיע לעולם הבא. אומר הגאון מבינה, למה הוא אמר להם, היזהרו בכבוד חברכם? מה זה להיזהר בכבוד חברכם? אומר הגרא, זה גמילות חסד לדאוג שחברו לא ירגיש רע. אתם מבינים מה אומר הגאון מבינה? תדאג שהחבר שלך לא ירגיש רע. כמה פעמים אנחנו עושים רע, נותנים לו להרגיש רע, לא עושים רע, נותנים להרגיש רע. למה? איך אמר לי מישהו, לא יוצא אפילו שלום לא אומר, למה? למה בצורה כזאת? איפה, אם אנחנו רוצים שהשכינה תהיה, שם דרך ערינו ביש האלוקים.
אם אתה שם לב לבן אדם שלידך, קודם כל, אתה תראה ישועות. אתה תראה ישוע, אבל ברגע שאתה, אתה מתעלם. אתה לא רק שאתה מתעלם, אתה גורם לעשות לא רע. כותב בתנא דבי אליהו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, כלום חיסרתי דבר שאבקש. מה אני מבקש? שתהיו מכבדים ואוהבים זה את זה. אתם יודעים, עכשיו התחלנו לומר פרשת קורבנות. פרשת קורבנות, מי שעוקב, כולם אותו דבר. קורבנו עשרה, אותו דבר. חוץ ממה? מהשם. שרה זהה מלאה כתוב, פר אחד בן בקרה, אי לך על ברוך הברה. הכל אותו דבר. כותב במדרש, תקשיבו טוב, בזה אני מסיים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם באופן כזה שתהיו כולם אהובים זה לזה. שלא טיפול קנאה ושנאה ביניכם. קחו אותי גם ביניכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות איתכם. מתי הוא רוצה להיות איתנו? מתי שאתם מכבדים אחד השני. מתי שאתם לא רוצים שחלילה יהיה משהו לא בסדר. אדם שמכבד, אדם שמכבד קודם כל בבית, מכבד את אשתו, הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה להיות איתו. איש ואישה שזכו, מה זה זכו? זכו בלוטו? לא. זכו שיהיה ביניהם אהבה ואחווה, שכינה ביניהם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנשמע